יש משפט שאומר שאתה מתחיל לשנוא את הילד שלך, אתה יודע שהוא הגיע לגיל ההתבגרות. משהו חדש? עשה לי את המוות. אתה לא רוצה ללכת למשטרה? בעיקרון החוק מגדיר נעדר קטין מ-48 שעות. אתה בא קצת מאוחר. צרפתית קוראים לגיל ההתבגרות גיל כפיות הטובה. לא ז'נגרה. היא כבר לא ילדה. לפי החוק 17 זה עדיין ילדה. היית רוצה שנחבר לכם פקידת סעד? מישהי שתבוא לכם הביתה. רוני? לא! תירגע! באמת? מה? תירגע! אולי כדאי שהיא תקבל עזרה מקצועית. בבקשה, תנסו לשכנע אותה. היא צריכה הרבה תשומת לב עכשיו. אתה כועס אליה? לא. מה שלמה המפונקת שלך? לא קל. זה בטוח. ומי כאן? לא נצא לגיע. למה רצית לבוא לפה? זה בשבילך, רוני. כל הכבוד לך. מה? את רוצה ממני? בסדר? זה לא חוכמה למות. מילא לאף אחד לא אכפת.